אהלן, שלום. בוקר טוב. פתק אחד, אתה רוצה להמליץ לי גם איזה? מה? אני באמת מתרגשת, ואני מקווה שכל אחד ששם את הפתק ובוחר שם את הפתק, יחשוב על ההחלטות הגדולות, המרכזיות, הקיומיות שישראל צריכה לקבל ביום שאחרי הבחירות, ויבחר במי שיכול באמת לקבל את ההחלטות האלה, ויכול לשנות את הכיוון שנתניהו והממשלה הזאת הובילו את ישראל בה. זאת האמונה שלי, זה מה שאני הצבעתי. אוקיי, בסדר, בסדר, זהו, הפעם זה סופית, חברים. זהו, תודה רבה.